כל ישראל וגלי צהל. בעוד דקות אחדות יערך על פסגת הר הרצל בירושלים טקס הדלקת המשואות לפתיחת חגיגות יום העצמאות תשכ"א. אנו עוברים אל כיכר הזיכרון המקיפה את קברו של חוזה המדינה. משמר הכבוד ערוך כבר לטקס. כאן לנפת הדגל, משמר! אחתי! דגל! קנריה רד, אנו נמצאים על פסגת הר הרצל. מולנו ערוך משמר הכבוד של צהל. 54 חיילים מחילות הרגלים, האוויר והים. דגל! התרועה והדגל שק ניתנו לכבודו של נשיא ההסתדרות הציונית העולמית, דוקטור נחום גולדמן. הוא תופס אתה את מקומו. זה אתה הונף הדגל הנמצא ליד המשמר. אם כן, הדוקטור גולדמן כבר נמצא. הוא יושב בין הקהל. בין הקהל יושבים גם אנשי משלחת מטעם נשיא הרפובליקה המרכז אפריקנית. עכשיו אנו פונים אל הקבר, קברו של חוזה המדינה. המצבה, לוח שיש אפור, מבהיק כחלקת מים, באורות השתולים סביבו. משני צידי הקבר יושבים 12 ילדים שנולדו ביום הכרזת המדינה לפני 13 שנה. מהם ילידי הארץ, מהם עולים חדשים. הראשון בהם שיקל את אביו במלחמת השחרור בקרב על סג'רה. אחר הגיע מארגנטינה רק הבוקר, שמו ישראל תיאודור. מאחורי הילדים נעים ניסי השבטים ברוח השרבית. כל נס בצבע שונה, וכל נס נושא את סמל השבט. עכשיו, מאחורי הניסים, במרכז בדיוק מאחורי הקבר, מוצבת בתוך קונחיית עץ בהיר המקהלה, מקהלת רינת בניצוחו של גרי ברטיני. הקונחייה מוצבת כאמור בדיוק מאחורי הקבר, ומכאן, ממקום עמידתנו, נראה כאילו היא שוחחת על הקבר. עכשיו, משהו על האורות. היום, בראשית החודש, רק חלק זעיר מן הלבנה משתף את עצמה בחג. חושך והתאורה תמלא תפקיד מרכזי במראה הכיכר. עכשיו מוארים הדגל, הקבר והמקהלה. אנו מצפים אתה לבואו של יושב ראש הכנסת, מר קדיש לוז. מר! יושב ראש הכנסת נכנס אתה לרחבה והולך למקומו בשורה הראשונה ביציע המרכזי. המשמר דיגל את נשקו, התרועה היא תרועת הצדעה. פנס מלווה את יושב ראש הכנסת הנכנס למקומו בליווי מפקד כוחות צהל בירושלים. הם מגיעים למקומותיהם. לחללי צהל, איקון להורדת הדגל לחצי התורן. חייל ניגש.
יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו, חיילי צבא הגנה לישראל, הנאמנים והאמיצים, אשר חרפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל. יזכור ישראל ויתברך בזרעו, ויאבל על זיו העלומים וחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש אשר נספו במערכה הכבדה. יהיו גיבורי מלחמת השחרור והניצחון חתומים בלב ישראל לדור דור. הדגל שהיה עד עתה בחצי התורן עולה שוב. והנה היא מתנוססת בראש התורן. כל אימת שהמשמר מדגל את נשקו הוא מואר, ועתה שהוא הציג את נשקו הוא שוב... רוני עקרה לא ילדה, פצחי רינה וצהלי לא חלה, כי רבים בני שוממה מבני ועולה, אמר אדוני. הרחיבי מקום אוהלך, ויריות משכנותייך יתו, אל תחסוכי. העריכי מיתרייך, ויתדותי חזקי, כי ימין ושמאל תפרוצי, וזרעך גויים יירש, וערים נשמות יושיבו. אל תראי כי לא תבושי, ואל תקלמי כי לא תחפירי, כי בושת עלומייך תשכחי, וחרפת אלמנותייך לא תזכרי עוד, כי בוא עלייך עושייך אדוני צבאות שמו, וגואלך קדוש ישראל אלוהי כל הארץ יקרא. כי אישה עזובה ועצובת רוח כרעך אדוני, ואשת נעורים כי תימאס, אמר אלוהיך, ברגע קטון עזבתיך, וברחמים גדולים אקבצך, בשצף קצף הסתר תפני רגע ממך, ובחסד עולם ריחמתיך, אמר גואלך אדוני. ענייה סוערה לנוחמה, הנה אנוכי מרביץ בפוך אבנייך, ויסדתיך בספירים, ושמתי קדקוד שמשותייך, ושעריך לאבני אקדח, וכל גבולך לאבני חפץ. וכל בנייך לימודי אדוני, ורב שלום בנייך. בצדקה תיקונני, רחקי מעושק כי לא תיראי, וממחיתה כי לא תקרב אלייך. הן גור יגור אפס מאותי, מי גר איתך עלייך ייפול. הנה אנוכי בראתי חרש, נופח באש פחם, ומוציא חלי למעשהו, ואנוכי בראתי משחית לחבל. כל כלי יוצר עלייך לא יצלח, וכל לשון תקום איתך למשפט, תרשי, זאת נחלת עבדי אדוני, בצדקתם מאיתי נאום אדוני. Amen.
יושב ראש הכנסת ייגש עכשיו אל דוכנו כדי לשאת את דברו. רק הדגל מואר כאן והקונחייה, אבל עכשיו נכבו האורות של הקונחייה. נדלק הפנס המלווה. יושב ראש הכנסת בלוויית מפקד מחוז ירושלים, אלוף משנה פרי, צועדים עתה, הם עוברים את הרחבה, את כיכר הזיכרון, והם מתקרבים לדוכנם אשר עומד כאן לידינו. הם שניהם הולכים והצל הארוך מלווה אותם. יותר נכון, הולך לפניהם. עתה הוא מגיע לדוכן, הוא עולה, תופס את מקומו, מפקד הצבא עומד לידו. נדלק האור ועתה מואר יושב ראש הכנסת. בית ישראל התייחד היום עם זכר גיבורינו הקדושים. ביתר סט התעורר יגון ההורים השכולים, האלמנות היתומים. ומחדש אחז הצער בלוחמים שראו בנפול חבריהם. אנו ניצחנו, אולם סביב סביב פזורים קברות גיבורינו. וברגעים אלה אנו יוצאים מתחום הצער ונכנסים אל תחום השמחה העילאה. עם ישראל חי, והרי למען חייו מסרו הם את נפשם. סביב סביב פזורים קברות גיבורינו, אולם אנו ניצחנו וקמה מדינת ישראל, ואנו באים לקבל את פני החג הגדול של עצמאות ישראל, של התגשמות תקוותו הנושנה. לעתיד לבוא ייראו ללא ספק ניצחונותינו והתרחשויות של תקופתנו כחיזיון אגדתי פלאי. ואילו אנו, החיים בתוך ההתרחשויות, איננו חשים לרוב את גדולתן בשטף חיי היום-יום. אולם ביום מועד זה אנו מתעלים לפסגה נישאה, עליזים ומתרוננים, חוגגים אנו את יום העצמאות ואת המעשים הגדולים שהתחוללו במדינה, שכל אחד מאיתנו שותף בהם, במעט או בהרבה. אנו מתברכים בחיל של בנינו ובנותינו העומדים על משמר המולדת, בהולם העבודה האדיר, ביצור הגובר והולך, ברווחה הגדלה, בקידום המדע והתרבות, ועל כולם בקליטה של למעלה ממיליון שווי גולה. אך כגודל ההישגים, כן רבה עוד המלאכה וגדולות הסכנות. עוד מספר היהודים החיים בגולה גדול פי חמישה ממספרם בארץ, ועוד האויב לוטש סביבנו את זינו. עם המשפט שעם ישראל על ידי שופטיו עורך אתה על אחד המרצחים של מיליוני יהודים, שוב חוזרים אנו וחיים את זוועות השואה. וכל יהודי יודע נאמנה, כי רק במדינת ישראל הערובה שלא יחזור החיזיון של קריטת ענפים מן הגזע של עם ישראל,
כריתת אונס על ידי ניתוק הקשר בין יהודים לבין עמם ומולדתם, או תמיעה מרצון. מלאו 13 שנה למדינה. אזרחותנו הישראלית הגיעה לגיל מצוות. ביתר סט מצווים אנו להגביר מאמצים ולחשל את אחריותנו המשותפת לעם ולמולדת. מייל הר הרצל, ביבורה של ירושלים, שלוחה ברכה לעם ישראל, היושב בציון והמפוזר בעמים. יגבר הרצון לשיבת ציון, יוסרו המכשולים לעליית בני ישראל למדינת ישראל, יגבר המאמץ לפיתוח מדינתנו ולקידומה ברוח ובחומר, ישרה השלום עלינו ועל העולם כולו. בברכה זו אני מכריז על פתיחת חגיגות יום העצמאות י"ג למדינת ישראל. יושב ראש הכנסת סיים את דבריו, ועתה אנו מחכים ל-13 מטחי תותחים שיתנו על ידי שני צוותי תותחנים. 13 מטחים יינתנו. עתה נדלקו גם הזרקורים. מעל למרכז הבמה, מעל הקבר, מצטלבים קרניהם של שלושה זרקורים. הם נפגשים. יושב ראש הכנסת עזב אתה את דוכנו, שם ציפה למתחים, וניגש אתה להדליק את המסועה המרכזית הניצבת לפני הקבר, בין הקבר לקונחייה של התזמורת. בלוויית מפקד כוחות ירושלים הוא הגיע עתה אל המסועה. שתי גדנאיות, קדיש מוז, יושב ראש הכנסת הרביעית, איש דגניה ב', מתכבד להדליק בסימן יציאה מהתפילה לאור גדול מסועה של יום העצמאות הי"ג. הוא יום בר מצווה למדינת ישראל, להגשמת קיבוץ הגלויות ומזוגן ולתפארת מדינת ישראל.